במחשכים כמתי עולם. כמו מתים, לא עלינו, כן? תמצאים בקבר, במחשכים. אז השירות לנו כעם בגלות, ייקח. יש עוד גוף, יש עוד בעצמות, יש עוד זה, אבל... זה מקום שאנחנו לא מתפתחים כעם, לא חיים כעם, כמגידים, ודאי שכן. איך שהוא. אבל כעם לא. אין לנו שום חיים של עם, אין לנו מלך, אין לנו ממשלה, אנחנו לא עושים, אנחנו מפוזרים ופורדים. כמו שכעד לא היינו. ולפי זה, חברה אומרת, כל המושג של תחיית המתים הוא לא כמו שמציירים. הוא לא רק כמו שמציירים. בציור שמציירים, יש ציור כאלה בעמדי, רואים את האנשים, דוחפים את המצבה, יוצאים מהקבר, עוד יותר טוב, קמתי. אז זה ציור, פעם ציור כאלה באיזה תמונה של איזה כנסייה בוותיקה. מציירים את תחיית המתים של חזאי יחזקאל. אבל זה ממש לא ככה. זה סיפור על עם ישראל, על עם שקם מתחייה. לא עובד בשימון שקם מתחייה. עם שקם מתחייה. עם שהיה מת, עם עכשיו הוא חי. זה נקרא מתחיית המתים. כל פעם שמדברים מתחיית המתים, זאת הכוונה. שאני מצייר את הציור הזה שלנו, הציור הפלסטי הזה שמישהו קם. יכול שזה גם יכול, וזה גם יהיה. אבל לא זה עיקר הנבואה. עיקר הנבואה זה עם שהיה מת. העם הזה חי. חוזר לחיות. אז הוא מבטא שהעם הוא מת. אבל היינו חיים, אז זה מתאים. כן, אבל היינו חיים לא כמו שהיה במעמד הר סיני, איש אחד, בלב אחד. לא. לא היינו עם. יש חיים של עם, יש חיים של אדם פרטי. כי עם, יש לנו שליחות. ואת השליחות שלנו כעם, בגלות לא ביצענו אותה. אם תפקיד של עם ישראל זה לקרוא בשם השם כעם, ברור. עדיין נשאר התנ"ך, עדיין נשאר לנו משהו, אבל את השליחות שלנו הלאומית לא ביצענו אותה. וגם באופן אישי היינו, לא היינו חיים. אני מספר על זה משל הזה, כן? אבל כשהיינו בגלות, ברור, בישיבות, ולמדנו, אין ספק, אבל מישהו היה מכה אותנו, והיו מדהים. והיו כוח לקום כאדם חי, לקום על מכהו ולעצור אותו, לעצור אותו, היינו חיים. כצום. לא כך מגיעים אדם חי. אדם חי שמגיעים אותו, שמאיימים עליו, הוא מנסה להזיק את עצמו. אבל רגע, רוח התורה אומרת לנו, ברוכים מפני הנידף. והנה עכשיו, חזרנו לחיות. מה זה מתבטא? יש לנו פתאום, עם גיבור. הביטוי שהפכנו מעם נרדף, לעם שעודף, רצפו מכם 500, זה ביטוי לחזרת החיים לעם ישראל. אנחנו חוזרים לחיות במקום שהיינו. ומחשכים כמתי עולם, אבל עכשיו חיים, זה עוד ביטוי. אחד הביטויים שקוראים לעם ישראל, שזה השמחה. אתם שמתם לב, עכשיו בחג סוכות. אבל למי שמתבונן, על מה שעם ישראל עבר, יכול לראות איזה שמחה חוזרת לעם ישראל. אני פעם שאלתי אחד היוצרים, ג'ווארי, תגיד לי בבקשה, כל כמה זמן נוצא דיסק חדש של שירים? וכל אחד, כל שבוע, שבועיים נוצא איזה דיסק. אתה יכול לספור כמה שירים חוברו בעם ישראל, נגיד לי, יש את שתיים. אני לא יודע אם אתם זוכרות, אבל התשובה היא כמעט אפס.
מסוגלים לייצר שמחה. לא הם מסוגלים לייצר שירה, בקושי. מה יש שיר שמחה? היום אנחנו ברוך השם, מדהים עוד, שמחה ועוצמה וחיות, וזה עוד לא סוף הדרך. עדיין חצי מאיתנו נמצא בגלות. עדיין חצי מאיתנו עדיין מפוזר ומפורד ומאמין. ושם, שם, כך נהנים מגיבים, גם היום יצרים. כשרוצים אותם, הם לא קמים כמו איש חי ונלחמים על חייהם, הם בורחים, מתחבים, יהודים בגלות לצערנו, בגושה, אני פעם נוכחתי לראות את זה. יהודים בגלות, מורדים את הכיפה, מפחדים, מה אתה מפחד? לא, כבוד הרב, אתה לא מכיר פה את האנשים, אתה לא מבין מה קורה פה. מה זה לא אומרים מה שקורה פה? אני אבין מה שקורה פה. וזה דבר הזה. אבל ככה יהודים מגיעים, זה מעלים, זה משפיל, זה מבזה. אבל זה מה שהתורה אומרת. שיהודים בגלות בורחים מפני רע של עדי נידף ורודף עין. והמציאות לא רק במבורה, לא רק בשמחה, לא רק דברים אחרים, בכלל. הלימוד תורה שלנו. אני אומר לכם איזה סיפור, ספר לי פעם איזה חבר. לא איזה חבר, לא, אנחנו חברים, אבל התחברנו גם לעצמנו בשבת אחת, היינו משתנת באיזה חצי, בשבת באיזה כנס של חינוך. אין איזה ילד מבוגר, אין מבוגר. שאלתי אותו איך הוא למד, זה לא היה מסוגל, הוא למד בישיבת פולוביץ' כשהקימו. הייתי מבוגר מאוד, לקח צלול ופיקח ומעניין, אתה תספר לי קצת על ישיבת פולוביץ' שהקימו. אז כמו שכולם יודעים, ותשובה בתקופת השואה פחות או יותר, הקימו את הרב כהנמן, היה חשוב לו להחיות את התורה בעם ישראל. אז הוא אמר לו, אמר לי את היהודי, שהיה שגור על משמעו של הרב כהנמן, משפט מעניין, הוא אומר, הייתי בליטא, אם הישיבות, הכרתי את כל גדולי התורה במוסדות, בליטא. והכרתי את הישיבות בליטא. אבל בלימוד התורה שיש בארץ ישראל, הוא הרבה יותר גבוה והרבה יותר עוצמתי ואמיתי ממה שהיה שם. אני יודע, אם זו הייתה מהפכה, המחשבה הזאת, חשבתי, חוץ לארץ, ועשו לו כולם היו ילד שם מים, טבעים, הרבה שם, זאת אומרת, עדיין, מה לא? אז זה דמיון יפה, אבל זה ממש לא. המציאות של יהדות אירופה, שלפני השואה הייתה הרוב המוחלט של עם ישראל. היה עצוב מאוד. כמות היהודים שהיו מתבוללים באירופה בתקופה ההיא, לפני השואה, היה נורא. מתבוללים הכוונה מתנצרים. כמות היהודים שהתבוללו מבחינה תודעתית, גם אם בפועל לא התנצרו או לא התחתנו עם גויים, היה עצום. את ברק, למשל, שזאת עיר מאוד מרכזית באירופה, יש לנו דב יהודה של המערב, סיפרו לי שהיה אתניז אחד כשר, בכל העיר, בכל הסיפור. מצב נורא, בערים אחרות הוא היה הרבה יותר טוב. זו הייתה מציאות של עם שכמעט מתפרק. ממש עם שכמעט מתפרק. כמעט הסוף. ברור שהיו כמה גדולי תורה ענקיים שאנחנו מכירים אותם, חפץ חיים וכולי, אבל בגדול עולם התורה באירופה וברוסיה התפרק, בארצות הברית של אירופה, של אמריקה. רוב היהודים שהגיעו לשם, והיו שם המון יהודים, היו מנצלים יותר לשבת, אם רוצים לחיות. כי עבודה בארצות הברית הייתה בשבת, אתה פוקד בעירייה, בממשלה או בכל מקום אחר, אתה עובד אצל מישהו,
הוא עובר, שבת עובדי, וביום ראשון, נחים. וזה היה שעה נורא להתבוללות שאנחנו מכירים אותה עד היום. וככה ברוב המקומות בעולם, החדש המתועס. אז נכון, היו מחב"ד, ועוד כמה מורים נפלים, ונעילי עולם ומעילי פנים שניסו להציל מה שאפשר להציל והצליחו. אבל רובה דרובה, עם מתפרק. כן, זה אולי מציירים לפעמים את הגלות בצבעים זוהרים מאוד, אבל זה אף פעם לא היה זוכר. זה, איך כתב, אורח חיים הקדוש? גלות מרוקו, את היתרון קראו עם מגלות מצרים. גלות מרוקו יותר גרועה מגלות מצרים. מציירים את זה, אוי, איזה יופי. לא מדבר מה שהיה בתימן. איזה יחס נורא, מטורף, מתואר, ליהודים היה שם. יהודים הם מסירות נפש, סתמים. אבל זה ממש מסירות נפש. כמה היו חטפו, כמה ילדים חטפו. ברוסיה, בגזירת היהודים. המצב בגלות, כמה שמציירים אותו, היה הכי נורא שיכול להיות. זה נקרא, או שילדנו ממשיכים כמחשכים כמטריון. אנחנו בזמן חוזרים לארץ. והשלב הראשון זה העצמות מתקבצות. אנשים מתקבצים מכל קצוות תבל. השלב השני, העצמות האלה חוזרות לחיים, הן מתחברות אחת לשני. אתם מבינים מה שהיה בבזן המשלב. וקורם עליהם אור ובשר, מתחיל את זה. הצד הכלכלי מתחיל להתחזק. עם ישראל צריך לקבל כוח, עוד לא רוחניות. יש אור, יש בשר, יש שרירים, יש עצב. ואחר כך באה הרוח. אחר כך באה עצמה הרוחנית, ואנחנו מכירים את זה. רואים את עוררות רוחנית שרואים היום בעם ישראל, היא פלט פלאים. אני עכשיו נמצא בראשון הרב ביחד איתכם, אחרי... למה? 60 יום, בערך, מתחילת עידול. כמו כל רב, אני מסתובב בכל המקום, אני עושה בישיבות, במדרשות, באולפנות, בכל המקומות. ההתקוררות הרוחנית שרואים היום בעם ישראל היא פלאית. ולחינם יש מי שצועק ואומר, ארצי לו הדתה. אבל מאיפה זה מגיע? זה מגיע מתוך התעוררות שיש לה... פשוט עוצמה, והיא לא פוסחת בשום מזרח. לא על הספרדים, ולא על אשכנזים, ולא על צפון תל אביב, ולא על דרום תל אביב. לא משנה איפה. אני רואה אותה, כשאתה רואה, כי אני מצליח מסתובב, אני רואה אותה. ומה שאתה רואה זה פשוט לא יאומן. לא יאומן. אני יכול לספר לכם סיפורים אינסופיים. אבל זה פשוט לא יאומן. העוצמה הגדולה של התקרבות הרוחנית, לאו דווקא בבוגרי ישיבות ובוגרות במקנה. אלא בכלל, עם ישראל חי. כפשוטו, עם ישראל חי, מתחיל לחיות, חוזר לחיות. האמונה נתת תינוחים אחרי מחליטיהם. התהליך התשובה שעם ישראל עובר היום, שוב, לא רק בציבור הדתי, בכל הציבורים. רק לחשוב על מה שמתכנן מתוכנה לי הערב, בסביבה דרכות שעם ישראל חי. כנסים של אלפים, של כל המקומות. לא היה, זה לא היה לפני שכן, לא היה. לא היה. הוא אומר, לא היה בכמות כזאת, לא הייתה בעוצמה כזאת. איפה זה בא? מי עשה את זה? איך זה קורה? איך זה מתרחש? זה בדיוק את התירוכים אחרי מחליטים. ואנחנו צריכים לדעת שאנחנו באיזשהו תהליך שלא מסתובב הסתיים. יש נבואה שבואה בקיום אדם. שאומרת, כי כאשר ירד הגשם בהחלט מן השמיים, ושם על הישוב, כי אם יבעת הארץ ועובידה וצמיחה, נתן זרע לזבה ולחם לאוכל, כן יהיה לפגש ארץ הימים. לא ישוב על הירקם, כי אם עשה את אשר אמרתי, והצליח את אשר שלחתי. בתהליך של גשם, לא מכיר. מעלה נשיאים מקצה הארץ, יש ברוך הוא מלא את העננים ללב האוקיינוס, כן, ושם
מוצרים מעלנים, עידוי של מים, ואחר כך לוחות של מירות מהכתבים, כל המערך הרוחות העולמי. מביאים את העננים במרחק של עשרות קילומטרים, לנתניה, לצפת, לירושלים, לחיפה, לתל אביב, ולא סיפר את כל התהליך, בסוף קורת גשם. והגשם מותאם לחומציות ולבסיסיות ולצורך לאדמה ולמידה ולצמיחה ומתן זרע לזורע ולחם לאוכל. יש תהליך, תהליכים ארוכים בעולם, שעובד, כל העולם מלא תהליכים. תהליכים ענקיים, תהליכים שלוקחים לפעמים עשרות או מאות או אלפי שנים. יש תהליכים, עץ צומח בעשרות שנים, עוד שנים, עם אלפי שנים. יש תהליך שלא אומר משמעות. שלחתי, אמרתי, ושב השם לקחת את שמותך ורחמך, ושב הקים בצחן לכל העמים. לא ישוב אליי רקם, הדיבור הזה לא ישוב אליי רקם, כי אם עשה את אשר חפצתי והצליחתי שלא שלחתי. אמרתי, תיבנה ירושלים, לא ישוב אליי רקם, כי אם עשה את אשר חפצתי והצליחתי שלא שלחתי. אמרתי, אומן השם עובד את כנבך ואת כנב זריך, דברים לא ישוב אליי רקם, כי אם עשה את אשר חפצתי והצליחתי שלא שלחתי. אמרתי, ועשו מכם חמישה מאה, גם זה. לא ישוב אותה, אמרתי, כי אם עשה את אשר חפצתי והצליח את אשר שלחתי. אנחנו נמצאים בתהליך שבו רואים אותנו את הראשון. אנחנו בדור שזה קורה לנו מול העיניים. התהליכים ממש כמו שמתאר אותם יחזקאל. במקרה, התיאור הזה יחזקאל הוא תיאור של משל. אבל יש תיאורים מפורשים במקורות אחרים. על כל אחד מהשלבים האלה של קיבוץ גלויות ושל הירקמות שלנו כעם אחד, ולא כשבטים נפרדים, עדות כאלה ושונות, אנחנו מתחברים יחד. רק אספר לכם סיפור וסיום. נפתח לפני שבועיים ברמת אביב ג' כנסת חדש. חמש מקומות, יש כאן במקום הזה. וכאילו לא עובדה כלל ישראל, למה כלל ישראל? מי שבנה פה אמר, פה יהיה מניין אחד. ספרדים, אשכנזים, יחד. יוונים גם יחד. כולם יחד. ליטאים, כולם יחד. איך נעשה, מה נעשה, מה זה? חיפשו פתרון תמצאו. חיפשו פתרון, קצת מצאו, קצת לא מצאו, בסוף קראו לי שאני אבוא לעזור להם קצת. להבתי עם הרעיון. ג'ליסה, זה סתם. שאלתי, מה? מי יתבלט פה ברמת הדין? כמה דתיים יש ברמת הדין? יש חמישה משפחות דתיות לא מכירים. כמה כמו יש לכם? 500! אז מי מאכלס פה? מי מאיפה יש לכם עניין? תשמע, בכל פעם הייתם 800 איש. בשבת שהוא היה 500 איש, ובואו, יום כיפור, הם פה 2,000 איש. ומי זה 2,000? אני חושב שאיש נגדו בגץ, בסוף הם באו בעצמם. עם ישראל חיים. עם ישראל חיים. הם מתחבר, הם מתלכד, הם מתלכם. והופך להיות בסוף עם שמח, חי, יהיה רצון שגם אתם תהיו שמחות. אמן. להיות חיים. אמן. להיות ברכה. אמן. להיות עוצמה. אמן. להיות נחת. אמן. בעלים, הילדים. אמן. יש פה עוד רב הכך להתחתן. אמן. נוסיף חיים. אמן. נוסיף חיים. נוסיף חיים לעולם, ואתם מדבקים על עיני אלוהיכם חיים.